אני עומד להעביר לכם, אני מקווה בכיף, מה שנקרא, הרצאה על מאמר שנכתב בשנה האחרונה, שקושר את ה... נקרא לזה המהפכות החברתיות, ולא רק במזרח התיכון, למה שנקרא המרחב הקיברנטי שאנחנו עדים לו. המאמר הזה נכתב לפני שנה בערך, כלומר עוד קצת לפני שהתחילה המאומה. כשהתחילה המאומה, אני מדבר על טוניס וכו', קיבלנו, איך אומרים, יותר אומץ לחשוב שיש אמת בתיאוריה שאנחנו בונים. התיאוריה הזאת נבנתה במסגרת הסדנה למדע, טכנולוגיה וביטחון על שם יובל נאמן באוניברסיטת תל אביב, אני מקווה שאמרתי בסדר הנכון. ואני אנסה להעביר לכם את הרעיונות המרכזיים. אני לא יודע איך הנועל פה, אבל אני אדבר לא הרבה מדי. אני אאפשר לכם לשאול שאלות, ואני אנסה גם לענות. קודם כל, מה זה מרחב קיברנטי? מרחב הקיברנטי, הכוונה לכל סוגי התקשורת האלקטרונית, הווירטואלית, שאנחנו משתמשים בה כיום, מסלולר, דרך רשתות, זה לא קיברנטי. דרך רשתות חברתיות, האינטרנט עצמו, כולנו מכירים, פייסבוק, טוויטר וכו'. אלה דברים, אגב, שהם רלוונטיים להיום, עוד 5 שנים, 10 שנים, יהיו דברים חדשים, כמובן התפתחויות שמה שאנחנו רואים היום, יש הרבה סטיב ג'ובסים שמסתובבים על כדור הארץ. הייתי אומר שמיליוני אנשים חושבים איך להמשיך ולפתח את העניין הזה, והעניין הזה הולך ומתפתח ומקבל תאוצות בלתי רגילות. המרחב הזה הוא מרחב לא טריוויאלי, ואני רוצה להתמקד דווקא לא במרחב הצבאי, לא בנושא הגנה והתקפה, אלא דווקא בהשפעה של המרחב הזה, או במה שאנחנו קוראים, מה שאני קניתי, ה-enabling, כלומר, המאפשרות שהמרחב הזה יוצר, כמו הוא מאפשר שינויים תרבותיים או מהפכות ערכיות, תרבותיות ופוליטיות, הוא מאפשר, הוא במה. ומטרת ההרצאה זה לנסות לנמק את מה שאני אומר עכשיו. איך אומרים, אם יתברר שעוד 10 שנים שלא צדקתי, אז איך אומרים, טעיתי, אבל באופן עקרוני זה בהחלט הולך לכיוון הזה. התיאוריה הזאת, או המודל הזה נבנה לא רק מול האביב הערבי, אלא גם מול כל, נקרא לזה חברה או מדינה או ישות, שיש בה איזושהי דיקטטורה או איזשהו שלטון, זה כולל אירופה, זה כולל סין, זה כולל כמובן אסיה, וכמובן במזרח התיכון, כולל איראן. התזה המרכזית מבוססת על 2 או 3 רגליים שאני אנסה לתאר אותם. אחת, מושג שנקרא פרקסיס, הוא מושג מרקסיסטי, תסלחו לי, אני לא מרקסיסט, אבל הוא נלקח משם, מהצורך בפעולה של אדם, שאני אנסה לתאר אותו. מרכיב שני הוא מרכיב האמון, מרכיב שהוא קריטי בין בני אדם שהולכים להיאבק בשלטון או משטר חזק עם מוחברת, מה שנקרא, עם צבא אדיר, עם מערכות, אני זוכר שפעם בטלוויזיה מישהו שאל אותי, תגיד, מה, הוא בלוב? הוא הרי יש לו מסוקי קרב.
איך הם הצליחו להילחם במסוקי הקרב של קדאפי? זה היה ברור לחלוטין שמסוקי הקרב האלה אין שום משמעות וכוח וערך. מה יוצר את הכוח הזה? מה יוצר את הכוח לפעולה? מה יוצר את האמון בין האנשים כשביניהם חלקם מלשינים עליהם, מה שנקרא משטפים של השלטון, וגומרים להם בעצם לייצר? מה גורם להם לסכן את חייהם בצורה כל כך מוחשית? ודבר אחרון, זה מרכיב שלישי, זה אותה אמונה שאכן הם יצליחו להפוך את השלטון. שלושה מרכיבים. הצורך בפעולה, הרצון בפעולה, זה שאנחנו יצורים, בני אדם, אנחנו יצורים פועלים, אנחנו יצורים לא סטטיים, אנחנו בעצם כל דבר שאנחנו עושים הוא איזשהו שינוי באובייקטים בטבע. אני לא חושב שאפשר לסתור את זה, אני חושב שזאת הראייה יפה מאוד עוד במאה ה-19, לא שלי כמובן, אבל של עוד הרבה אנשים אחרים. מבחינה היסטורית, הכוונה להשוות את התהליך שקורה עכשיו לתהליך שאירע במאה ה-15-16. הייתי אומר שניתן להראות קורלציה מאוד מאוד חזקה בין שתי התקופות האלה. היום הוא המאה ה-21, בתחילת המאה ה-21, ואמצע המאה ה-15, שמי שזוכר, גוטנברג יצא עם בית הדפוס, מכונת הדפוס הראשונה בהיסטוריה. גוטנברג בעצם, עם מכונת הדפוס הזאת, יצר במה חדשה, מהפכנית, של יצירת ידע, ויותר, ולא פחות מזה, יצירת תקשורת. אותה מכונת דפוס שוכפלה בערים רבות בגרמניה, בסביבות 90 שנה יותר מאוחר, זה דבר שאני, אם תרצו, אני אקשור אותו אחר כך לגישה, למהפכה הגוטנברגית, אבל 90 שנה, משהו כזה יותר מאוחר, הופיע לותר, עם 95 התזות שלו, מי שקרא את האקונומיסט לאחרונה, יכול למצוא שם עדויות מאוד מעניינות על איך התפיסה של לותר הפכה להיות ויראלית בגרמניה. בגרמניה, המהפכה הגדולה במאה ה-16 נבעה לא בעיקר, אבל לא מעט, משני מרכיבים. מרכיב הדיכוי של הכנסייה הקתולית, וגם העובדה שלותר הצליח לתרגם, הצליחו לתרגם את 95 התזות שלו לגרמנית מלטינית. כך שתוך חודש כל גרמניה ידעה על התזות של לותר, ולמעשה תוך חודש וחצי או חודשיים כל הציבור הנוצרי היה מודע למהפכה הלותרנית, ויראלי לחלוטין. ההשפעה של לותר על אירופה ועל העולם המערבי היא ידועה, אני לא חושב שאני צריך להיכנס יותר מדי, יש פה בטוח היסטוריונים שמכירים את זה יותר טוב, אבל זה הולך דרך הנאורות והמהפכה התעשייתית. כמובן שהיו גורמים נוספים, אני לא אכנס אליהם עכשיו. התזה המרכזית אומרת ככה, אנחנו בתקופה דומה. מה זה דומה? אנחנו בתקופה שבה בעצם נוצרה מהפכה בסדר גודל יותר משמעותית מאשר המהפכה הגוטנברגית, גם מבחינת יצירת ידע וגם מבחינת תקשורת. גם מבחינת תקשורת בין אנשים. כמו שהמהפכה, מהפכת הדפוס יצרה את הגורם הוויראלי בגרמניה, כך היום העולם כולו בעצם חי, אנחנו כולנו חיים במרחב חדש, שנקרא המרחב הקיברנטי, הוא מרחב שמי שבעיקר, הייתי אומר, חש אותו, זה הצעירים. כשאנחנו מסתכלים על מצרים, לוב, סוריה,
במדינות גם פחות ערביות, נאמר ככה. המדינות האלה מתקיים דיכוי וניכור מתמשך של הרבה מאוד שנים. הייתי אומר שגם במצרים, ניקח את מצרים בתור דוגמה, ההתנקרות או הדיכוי הם סיפור של עשרות שנים. ואז יש שאלה, מה קרה? למה עכשיו משהו התעורר שם? מי התעורר בכלל? התשובה לזה היא מיידית. מי שהתעורר זה הצעירים המשכילים. כלומר, אותו מידל קלאס, אותה שכבת ביניים, אינטליגנטית, שנושא הניכור או הניכור העצמי שלהם, של כל אחד מהם, פתאום הפך למין התגלות. פתאום הם גילו את זה. וכל אחד שמגלה את הניכור הזה, שמגלה את הניכור שלו מעצמו, שלו מהחברה שלו, מהמדינה שלו, מהשלטון, שפתאום התברר לו שהשלטון הזה הוא לא בן אלים, מה שסבא שלו חשב, מה שאולי אפילו אבא שלו חשב, פתאום התברר לו שזה בני אדם כמוהו, אין שום סיבה לכך שמוברק יחיה ככה, ואני, שאני אינטליגנט, יש לי תואר ראשון באוניברסיטת קהיר, מת מרעב. לא הולך. ואז נוצרת אותה תחושה, אותה התגלות של בעצם אותו ניכור שלמעשה יוצר את הצורך, וזה מושג הפרקסיס שאיתו התחלתי, יוצר את אותו רצון לפעול. אותו רצון לבצע שינוי. אבל זה לא מספיק, הרצון הזה לבצע שינוי. כדי לבצע שינוי, אתה צריך שיהיו הרבה. הרבה אנשים שחושבים אותו דבר, הרבה אנשים שיש לי אמון בהם, ושלהם יש אמון בי, ואנחנו רוצים את אותו דבר. אנחנו רוצים לבצע את השינוי, ואנחנו לא יודעים איזה. אנחנו יודעים שאנחנו לא רוצים את השלטון הזה. זה נכון לגבי מצרים, זה נכון לגבי לוב, זה נכון לגבי סוריה, וזה יהיה נכון בעוד הרבה מקומות אחרים. רוצים לשנות את מה שיש. לא יודעים למה. יש הרבה סימנים וסימפטומים לתופעה הזאת, שהיא מאוד מעניינת, שאין לה מנהיגות, אין לה ראש. זה לא תופעה, זה לא המונים שמונהגים על ידי קליקה, שאם אתה חותך אותה, או מוריד אותה, או מייבש אותה, או משכנע אותה לעבור צד, הכל נגמר. לא. זה גם לא תופעה שיכולה להסתיים. כלומר, זה לא תופעה שעכשיו יהיה שלטון חדש והכל יירגע. לא. אם השלטון החדש הזה יחזור ויפעיל מערכי דיכוי וניכור עצמי, הוא יושלח לפח בדיוק כמו מוברק. ותשימו לב מה קורה בתחריר. הם חוזרים לכיכר וחוזרים לכיכר בכל פעם שנדמה להם שמשהו לא מסתדר. וזה לא מקרה. וזה דברים שלא קרו פעם. ולמשטר אין הרבה מה לעשות. הוא לא יכול לתפוס שם 500 חבר'ה, להכניס אותם לא יודע לאן, ושלום שלום. לא. אין לו את מי לעצור. אותו דבר בסוריה. סוריה זה קצת שונה. כי זה אלאווים ושיעים וכולי. אלאווים וסונים, לא אכנס לזה עכשיו, אבל תופעה די דומה, לא אותו דבר. מה שאני רוצה להגיד, שהשינוי בעצם, המהותי שאנחנו רואים אותו כיום, הוא שינוי באינדיבידואל. מה ההתגלות הזאת וההתפתחות הזאת היא התפתחות בכל אינדיבידואל. זה לא התפתחות של אינטרס של קבוצת כוח, או קבוצת אינטרסים, או קבוצה שמחפשת איזשהו טובת הנאה או יכולת שליטה, אלא כל אינדיבידואל בפני עצמו בעצם עובר את התהליך הזה, ולכן, בדיוק כמו פצצת אטום, זו פצצת אטום אנושית. זה מיליונים של אינדיבידואלים שעוברים אותו תהליך, שרוצים את השינוי, מאמינים שמסוגלים לבצע אותו,
ויוצאים לרחוב לעשות אותו. הייתי אומר שזו אחת הרגליים, או משלוש הרגליים, זו הרגל המרכזית, שבעצם השינוי הוא תודעתי באינדיבידואל, בפרט, ומדובר על מיליוני פרטים. מכאן הכוח הגדול של ציבור בין 80 מיליון איש במצרים. לא צריך שכל ה-80 מיליון הלכו לתחריר, מספיק שמיליון או שניים, זה מספיק. לא יעזור טנקים, לא מטוסי קרב, לא כסף, שום דבר. הם ישיגו את שלהם, הם רק לא יודעים מה זה. הלא יודעים מה זה, זה שהם לא יודעים מה הם רוצים בדיוק. זה בעצם מבטיח לנו תקופה, אני קצת שובר עכשיו מהנושא המרכזי, אבל אני אחזור אליו מיד, זה מבטיח לנו תקופה של יציבות במזרח התיכון של לא מעט שנים. כל מה שגובל בישראל וגם בטבעת השנייה, למעשה הולך ליציבות מתמשכת, וזה אומר הרבה דברים לגבי איך אנחנו מתארגנים לתקופה הזאת. אני מדבר על ישראל, אבל אני משאיר את זה רגע בצד לשלב השאלות. יש מרכיב נוסף בכל הסיפור הזה, זה איך האנשים האלה, האינדיבידואלים האלה, שהתגלה להם, בעיקר הצעירים, התגלה להם פתאום, מה זה? אני לא מוכן לשלטון הזה. איך הם מוכנים לסכן את חייהם וליצור אמון בחברים שלהם וביחד ללכת לכיכר ששם יורים וסוריה נהרגים כל יום כמה עשרות, גם במצרים הם היו בסכנת נפשות וכו' וכו'. לשם כך פותח מודל, אני לא אתאר אותו במפורט כי ביקשו ממני שזה יהיה כזה רגוע, מודל שמבוסס על מי שמכיר את הפריזנרס דילמה, את משחק האסירים או משחק האסירים. מישהו מכיר את המשחק הזה? אני חושב שכל מי שלמד כלכלה, מדעי המדינה, מתמטיקה כמובן מכיר אותו. זה משחק שבו, זה משחק מאוד שהפך להיות למעשה מודל בסיסי בהמון מחקרים סוציולוגיים וכלכליים, שאומר כדלקמן, אני לא אספר אותו עד הסוף, כי אתם תרדמו. אבל באופן עקרוני, עוצרים שני פושעים מועדים, היה איזשהו פשע, משטרה עוצרת אותם, מפרידה ביניהם, ברור לה שהם עשו את זה, אבל המשטרה אומרת לכל אחד מהם את הדבר הבא. אם אתה, מספר אחד, תלשין על החבר שלך, והוא לא יגיד עליך כלום, אתה לא תצא זכאי, אבל תצא לא רע. מצד שני, אם שניכם תלשינו אחד על השני, אתם תחטפו בראש. אם שניכם תשתקו, זה פחות או יותר המשחק. אם שניכם תשתקו, גם כן, כמובן, זה התוצאה האופטימלית, זה לא רע, אבל כל אחד מהם, לפי המון ניסויים ומשחקים, מי שמכיר את המודלים האלה, הם בוחרים מתוך שתי אסטרטגיות אפשריות של דפקשן או קורפוריישן, כלומר, לבגוד בחבר שלי או בבן זוג שלי, או לשתף איתו פעולה מתוך הנחה שהוא גם משתף איתי פעולה ושותק, כמעט תמיד, גם מבחינה מתמטית, וזה הפרדוקס של דילמת האסיר, יוצא to defect, כלומר, שניהם בוגדים אחד בשני. כלומר, אם בן אדם מקבל את האפשרות לבגוד בחבריו תמורת וילה בטוסקנה, לתחריר, ייקח את זה, לא ייקח את זה. כשאחד הולך לתחריר ומסכן את חייו, אין לו מושג אם החבר שלו בגד בו או לא. איך נוצרת מסכת האמון הזאת בין כולם, לשם כך נבנה המשחק, שבוסס על דילמת האסיר, שבנוי על סדרה של משחקים איטרטיביים, שבהם למעשה כל שחקן, מי שמתעניין עכשיו במשחק, אני אתן תיאור קל של העניין, וכל זה נמצא במאמר, ונמצא גם
השתמשנו גם בספר של רוברט אקסלרוד, שנכתב כאן לפני 25 שנה, על קואופריישן. למעשה, המשחק שפותח על ידי החבורה בהרווארד, זה משחק שבו יש סדרה של משחקים, וכל שחקן בוחר את האסטרטגיה של יריבו או של חברו במשחק הקודם. המשחק הזה, המשחקים האלה בסופו של דבר מתכנסים לתוצאה הפוכה, לאמון. זה אותו משחק, אותה סדרת משחקים, לשיטה הזאת, לגישה הזאת, מי שצריך, רוצה להסתכל בטרמינולוגיה המקצועית בגוגל, TIT for TAT, TIT for TAT, TIT, TIT, TAT, זו הגישה, פיתח אותה אנטול רפופורט, מי שמכיר, יכול לחפש את זה גם, זה משחק מאוד, מאוד מעניין. אנחנו לקחנו את המשחקים האלה והעברנו אותם לעולם התחררי, לעולם של דיסידנט, של מתנגדים שיוצרים אמון אחד בשני, אחד מול אחד, ועוד אחד מול אחד, ועוד אחד מול קבוצה, וגם ברמה של קואופריישן, של קואופריישן בין מספר שחקנים, במשחק של יותר משני שחקנים. עד כאן הקטע המקצועי, אני של תורת המשחקים, אני יוצר פה, מי שרוצה יותר פרטים, יכול גם לקרוא במאמר, גם בספר של אקסלרוד, גם לקרוא את אנטול רפופורט, וגם לשאול אותי שאלות. הנושא האחרון, המרכיב האחרון, היא אותה אמונה. הכוח לפעול הוא האמונה שאנחנו, החבר'ה האלה, בתחריר, מסוגלים להפיל שלטון מובארקי, חזק, עם כל האלמנטים שיש לו. האמונה הזאת היא דבר כמובן לא רציונלי לחלוטין. גם תהליך יצירת האמון, אגב, תשמים לב, אני אומר את זה ככה מהר, אבל זו נקודה מעניינת מאוד, אני לא בטוח שהיא נכונה, אבל היא מעניינת. התהליך עצמו הוא רציונלי, אבל הסיטואציה שאליהם הם מגיעים לאמון, הוא כמובן מצב לא רציונלי. כלומר, למה יש לי אמון בחבר שלי, או בקולגה שלי, או כשאני יוצא לקרב, כשיוצא גדוד, או פלוגה, או כיתה של חיילים לקרב, גם להם בעצם יש איזשהו סוג של אמון שנוצר, עם הרבה מאוד איטרציות, למה יש לי אמון בהו ולמה אין לי אמון בהו, זה תהליך איטרטיבי של הרבה מאוד אירועים שבסוף מצטבר לאיזשהו מצב לא רציונלי, אבל חזק מאוד. מרכיב האמונה הוא המרכיב השלישי. זה שהחבר'ה האלה מסוגלים, והחבר'ה האלה יהיו ברוסיה, לדעתי, והם יהיו בסין, והם יהיו באיראן, ולמה זה קורה באיראן יותר לאט, אפשר לדבר על זה גם, לטעמה של התפיסה הזאת, זה לא דורה מסיני, כן? וכמובן שזה קורה בסוריה, וסוריה תיגמר כמו שנגמרו הקודמות שלה. אין לזה שום סיכוי להיגמר אחרת. העוצמות של אותו רצון להשתחרר מאותו ניכור, העוצמות האלה הן בלתי נגמרות. אין סיכוי לדכא את המהפכות האלה. אין סיכוי. משטר שמנסה לדכא אותו הוא פשוט טמבל. והתימנים היו חצי חכמים. הם ברחו, השתלקו, התוניסאי ברח. קלט, גם הוא ברח, די הציל את עצמו, יכול להיות. קשה מאוד. הלאווים פשוט נלחמים על חייהם וזו מלחמה קצת אחרת. זה ברור להם שאם הם יקנו, שם תהיה שחיטה אחת טוטלית, אז יכול להיות שהם רוצים להגיע לאיזשהו מצב של טקו או משהו כזה, שיאפשר להם לחיות באיזשהו חבל ארץ קטן כזה או אחר, או איזושהי אוטונומיה, לא יודע, אף אחד לא מבין. באופן עקרוני, ההתפתחות שמעניינת אותנו, לאן זה הולך? זה הולך לקאוס טוטלי, קאוס שגם אירופה תסבול ממנו, לא תסבול ממנו.
רוסיה, זה לא ברור שהיא יוצאת מזה, לא ברור. למרות שפוטין כבר פיטר שם כמה בחירים, הוא עשה בחוכמה, אבל זה לא, זה כנראה לא יחזיק מים הרבה זמן, לא מדבר על הרבה שנים. לכן, נכון שהרוסים הם אחרים וכו' וכו'. כלומר, זה עולם שאם אנחנו מסתכלים 30-40 שנה קדימה, אני חושב שהרבה לפני, זה עולם אחר. זה עולם אחר, ושוב, זה לא בגלל הפייסבוק, וזה לא בגלל הטוויטר, וזה לא בגלל האינטרנט, זה בגלל שאנחנו כאלה. אנחנו משנים. אנחנו יצורים שכל הזמן משנים את הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, בטח בסיטואציה של דיכוי, ובטח בסיטואציה שהיא לא נוחה לנו, או סיטואציה שנתפסת בעיני רובנו לא הוגנת. לגבי ישראל, אין ספק, לא רק לגבי ישראל, אני מדבר עכשיו על יחסים בינלאומיים, על נושא הביטחון, אנחנו בעצם מדברים על שחקן חדש בזירה. לשחקן הזה קוראים ההמון, המון, רחוב, תלוי בי מי מדבר על זה. השחקן הזה הוא שחקן שיש איתו שתי בעיות. א', קשה לאמוד מה הוא חושב, לאמוד, קשה להעריך. למודיעין, המודיעין, לא רק הישראלי, כל מערכות המודיעין בעולם מסתכלות, מודדות, בודקות, שומעות, מקשיבות, עוקבות אחרי אנשי השלטון, אנשים שקובעים, אנשים שמוליכים את הצבא, את מערכות הביטחון וכו', הם לא מסתכלות על ההמון. וזה קשה להסתכל על ההמון, וזה קשה להסתכל עליו, להבין מה הוא רוצה. זה תרגיל כמעט בלתי אפשרי, שיש היום מאמצים גדולים מאוד בעולם כולו לנסות לנתח את הטרות האלה, את מיליארדי המידעים שמתרוצצים ברשת, כדי לנסות להבין מה השחקן הזה רוצה, לאן הוא מוביל. הרחוב הזה, בסיכוי גבוה ביותר, יפיל כנראה את הסכם השלום של מצרים עם ישראל בתוך 10 שנים. סיכוי גבוה. לא, בוא נגיד ככה, זה לא סיכוי נמוך. זה ההמון. זה לא האחים המוסלמים. הקושי של ישראל הוא לא, הוא לא מול האחים המוסלמים, אלא מול האי-יציבות המטורפת הזאת. אי-יציבות שמי שישמור אותה, זה בעיות כלכליות מאוד קשות, קשה מאוד להכיל 80 מיליון מצרים, עם סיוע כזה או אחר, המחסור שם יהיה, איך אומרים, לפיד בוער, שבעצם ישאיר את הרחוב כל הזמן לא רגוע. זו הערכה. לגבי ירדן, הערכה היא אחרת, גם שם בהחלט זה אפשרי שזה יקרה, אפילו צפוי, אבל ירדן יותר קלה לטיפול משום שהיא קטנה. 5 מיליון איש, אפשר להסדיר כלכלית יותר קל, גם ככה גורלו של המלך הזה, לדעתי, תוך 3-5 שנים, די נגזר. אם אנחנו נסתכל על עיראק, שהולכת להתפלג ל3, כדאי לכם לראות בשבתות את אל-ג'זירה במקום את ערוץ 2, ואז נתחיל להבין מה קורה כאן. למרות שהאמריקאים עזבו רק לפני חודש, ההשערה הזאת כבר מתרוצצת, שים, סונים וקורדים. אם סוריה תתחלק ל2, אלאווים שהם שים וסונים, ויש לנו את לבנון ואת איראן מנצחת על כל הסיפור הזה, אנחנו מקבלים סיפור מאוד מאוד בעייתי, לא יציב, שאין לי מושג איך מטפלים פה, יש פה חיילים, אולי צריכים רעיונות. אבל דבר אחד ברור, ישראל צריכה לשנות את הדיסק שלה, איך היא חושבת ברמה הבינלאומית, איך היא מתייחסת לאזור כולו, איך היא מתייחסת לעצמה. זה לא כמו קודם. משהו פה השתנה מהותית וצריך לשנות את הדיסקט. אני אסיים רק בזה, שאם רוצים משהו קונקרטי, לדוגמה,
ישראל צריכה להפוך את טורקיה לשותף המרכזי שלה, כמו שמצרים הייתה השותף שלה. כמו שאתם יודעים, מצרים בראשות מובארק הייתה למעשה עוגן לכל תהליכים, כל התהליכים המדיניים באזור, גם על ידי רבין, גם על ידי שרון. מצרים נעלמה. ויש לנו, לנו, רק את טורקיה. תודה. כן. כן. אני אנסה להסביר, זה לא, זה הסבר של לא מחר בבוקר. מה? מה הייתה השאלה? השאלה הייתה מה האינטרס של ההמון במצרים למוטט את הסכם השלום. קודם כל אני מדבר על תהליך של שנים, אני לא מדבר על מחר בבוקר או בעוד שנתיים, אני מדבר על תהליך של כמה שנים, שהמצוקה, הערכה שלי, מצוקה תביא בסופו של דבר לאיזשהו שלב של, בדיוק כמו שהייתה התנפלות על השגרירות הישראלית, לבטל את ההסכם הזה. לא צריך רציונל גדול בשביל זה, זה מעצבן אותם. גם אם ישראל תמשיך להיות מעצבנת כמו שהיא באזור, זו סיבה מספיק טובה לבטל את ההסכם. אני לא אומר על מחר בבוקר, אני לא מדבר לא על טנטאורי ולא על מי שיבחר עכשיו, ולא על אפילו עוד שנתיים. תסתכלו קדימה ותסתכלו על תהליך מאוד לא יציב, שבו בעצם השלטון מתחלף שם מדי תקופה לא ארוכה, כי התחריר הזה יחזור. יחזור שוב ויחזור שוב ויחזור שוב ומומות. באיזשהו שלב, כדי לרצות את ההמון הזה, הערכה שאני לצערי חושש ממנה גם, אנחנו נאבד את ההסכם השלום, אלא אם כן, נשכיל מאוד לוותר לטורקים על הכבוד הדפוק שלנו, לשתף איתם פעולה, וזה אומר, יש איזה עוד כמה משמעויות, גם לגבי עזה ולגבי החמאס ולגבי הפלסטינים ולגבי הסדרי השלום, זה, יש איזה משמעויות רבות. מה זה אומר להפוך את הטורקים לשותף? הטורקים מסוגלים להיות גשר בינם ובין המצרים, למרות שארדואן חטף שם ביתה, זה ביתה המקומית. בעיקרון הכללי, טורקיה יכולה אולי להוות גשר שיסדיר אותה וימנע את הדבר הזה. אבל זה מה שאני יכול... כן. מי זה, מי זה? כן. שאלה טובה, אבל אני חושב שדמוקרטיה זה קצת יותר קשה, אבל יכול להיות שגם יהיה שם. אני חושב שאמרתי, אלמנט מרכזי זה אלמנט של דיכוי. ברגע שלציבור רחב יש את האופציה לשנות צורת משטר או שלטון, אני חושב שיש לו פחות תחושת ניכור, גם סוריה וגם מצרים וגם לוב. מה יש? קורדים. כן, גם בישראל. זה חוק גדול מאוד. אוקיי, אני לא באתי ואמר שבטורקיה זה לא יקרה. אני חושב שזה יקרה בהרבה מקומות. אני לא יודע על טורקיה, היא דמוקרטית, קצת יותר קשה, לא יודע. כן. כן. לא אינטלקטואלים, אמרתי צעירים, אינטליגנטים. אינדיבידואלים. אינדיבידואלים, כן. למה? אז אני הייתי בערך, דיברתי כמוך, רק לא קראתי לזה לולה אינסופית, היא תיעצר באיזשהו מקום, אני לא יודע איפה. אבל זה חוסר היציבות המתמיד הזה, המתמשך, שיכול לקחת 10 שנים ו-20 שנה, אני פשוט לא מסוגל לחשוב יותר מזה. אבל זה בהחלט איזשהו תהליך כאוטי, מתמשך, שיכול להיות גם בארצות, גם במערב, שלאף אחד אין מושג ירוק, איך הוא נראה. כן. Yeah.
יש פה מה? אני אתייחס אליו. אוקיי. אתה צודק. הצבא, למשל במצרים, גם בטורקיה, בעצם, אם מסתכלים על תחזית אמנית כזאת, מודיעין, כן? ל-3-5 שנים הקרובות, יהיה בעצם איזשהו איזון או חוסר איזון, אתה מדבר עליו, בין המשטר האזרחי במצרים שיבחר, לצבא. הפרק האזרחי, המרכיב האזרחי, כנראה מורכב מאחים מוסלמים מסוג א', ב', ג', ד', ה', ו', מן קואליציה כזאת, והצבא הוא מערבי. בעיקרו הוא מערבי, למרות שיש לו מרכיבים אזרחיים, אבל הוא מערבי, יש לו F-16, יש לו פטריוט, יש לו הוק, יש לו תפיסה מערבית אמריקאית. השילוב הזה, האימות הזה הוא באמת אימות שיאפיין את מצרים כמו בטורקיה, אבל להערכה שלי, לצערי, קצת לטובת האחים המוסלמים. כלומר, השחיקה של הצבא תהיה קצת יותר מהירה מאשר בטורקיה. בטורקיה יש גם שחיקה כזאת של הצבא, שהוא גם מערבי, מול שלטון משטר פחות או יותר אסלאמי, אבל לא קיצוני. שם זה לא מאוזן, ארדואן מצליח לנגוס בצבא. הערכה היא, הערכה שלי, שבמצרים הנגיסה בצבא תהיה יותר, קצת יותר משמעותית, אבל לך תדע. אבל האיזון הזה בין שני העולמות האלה הוא שחקן ראשי. טורקיה. נכון. זו שאלה טובה. קודם כל, אני חושב שהם לא מספיק רוצים. אני חושב שהם לא מספיק מעוניינים להיות פיבוט, להחליף את מצרים באזור. יש להם את הצרות שלהם. וחוץ מזה, יכול להיות שסעודיה זה גם כן רעיון טוב. כן. לא, לא אוהבים. גם העם לא אוהב את ישראל, גם הנהגה לא אוהב את ישראל. כן. אבל שיקלנו, עד כמה שאני זוכר, אתה זכת לפעמים. לא מספיק שאתה רוצה, גם הם צריכים לצאת. אז מה זה לא אוהבים את ישראל? אני מכיר גם בישראל המון שלא אוהבים את ישראל. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, הצבא הטורקי הוא צבא מערבי, הוא צבא אמריקאי. מה זאת אומרת, הוא נשען על יכולת, על יכולות אמריקאיות, והוא בהחלט, לא הייתי אומר שהוא אוהד ישראל, אבל הוא מערבי. ולכן גם היחסים שלנו עם ארצות הברית, לא השלמתי את כל התמונה, היא שחקן חשוב מאוד, למרות שהוא יהיה שחקן אחורי, אבל חשוב. הטורקים אוהבים או לא אוהבים את ישראל, אתה יודע, זה תלוי, זה עניין לוקלי, זה מה קרה אתמול, מה קרה שלשום, היה סיפור עם המרמרה, היה סיפור כזה. בוא נסתכל היסטורית בגדול. בגדול, טורקיה היא בין עולם מערבי לעולם מזרחי, לבין עולם אסלאמי לעולם שי וסוני, בעיקר סוני, הרבה יותר רגוע מאשר אנחנו מכירים באזור. האיזון ביניהם יכול בהחלט להתמוטט ויקרה דבר נורא, והם יהיו מדינה אסלאמית עם צבא שמקשיב ונענה לחלוטין לשלטון האסלאמי. אני חושב שזה לא קורה, אם זה יקרה, זה יקרה עוד הרבה שנים. הם רוצים להיות שחקן ראשי באזור, ולנו זה חשוב מאוד שהם יהיו שחקן ראשי איתנו. אנחנו לא שחקן ראשי, אנחנו שחקן מעצמם, אבל יחד איתם, כגשר אל המצרים, ואפילו אל הסונים הסורים, הם בהחלט יכולים לעבוד גשר, מעניין מאוד. צריך להבין, זה תהליך ארוך, זה תהליך שיש בו אימור, יכול לא לעבוד, אבל אין לנו משהו אחר. סעודיה זה בסדר, אבל גם סעודיה, צריך להבין, היא מאוד דתית, זה מדינה בעייתית, עם צבא אמריקאי, זה עושה לנו טוב, כי יש איזשהו עוגן, עוגן מערבי במדינות האלה. אבל קשה לי לראות את סעודיה מסדירה פה את העניינים, כמו שאני הפלתי את הבקבוק הזה.
מה? תרים את הכל, אני לא... מה השאלה? כן. אני אענה לך תכף, יש פה עוד שאלה, כן. אוקיי, אני אענה על זה. קודם כל פתרון אין, לי אין בטח, אני רק יכול לתאר תהליך. אני חושב שבישראל זה לא נגמר. לאן זה יוביל, אני לא יודע. בישראל זה יכול להיות ביטוי, הביטוי פוליטי. בסופו של דבר, יכול להיות שהמחאה הזאת יקבל, לא מהבחינה הזאת שהם יהיו גוף פוליטי, אלא הגופים הפוליטיים בישראל יקבלו גוון מהמחאה הזאת, ומהבחינה הזאת היא השפיעה מאוד. אני חושב שיש לי איסור בקבוצות סקטוריאליות, המצב הזה קשה, אני לא חושב ש... אני חושב שכבר קרה שינוי, אני לא יודע אם לטובה, אבל כבר קרה שינוי. אני חושב ש... אפשר לראות פוליטיקאים מסוימים שהפכו להיות לא רלוונטיים בגלל המחאה הזאת. אני רואה פוליטיקאים אחרים שהפכו להיות מאוד רלוונטיים בגלל המחאה הזאת. זה צבע קצת את הפוליטיקה הישראלית בצבעים חדשים. זה לא עשה את שלו. לפי דעתי, עצם העובדה שהמרחב הזה, הקיברנטי, קיים, והצעירים האלה קיימים, ונוספים אליהם כל הזמן חדשים, זה לא ייגמר בזה. אני לא תהיה מהפכה בישראל, אני חושב, אבל יהיו שינויים. בוא נגיד שהשחקן הזה של הרחוב הישראלי יהיה שחקן שצריך להתחשב בו. כן. אני לא יודע. זאת אומרת, תראה, הקורדים בעיראק כנראה ייקחו חתיכה. זה לא, אני לא מבין בזה הרבה, אבל זה מה שאני מבין מכל הפרשנים. יכול להיות שהקורדים האלה, אם הקורדים בטורקיה יסברו מספיק כוח כדי ליצור איזשהו מנוף. תהיה מדינה לקורדים. האם זה יהיה חלק מטוריה גם או לא, טורקיה גם או לא, אני לא יודע. אבל תהיה מדינה לקורדים. לצערי תהיה מדינה גם לשיעים העיראקים, ותהיה מדינה לסונים העיראקים. ואיך כל זה יסתדר איתנו, לי המושג. אם, תחשבו רגע, אם ירדן מתמוטטת, ויש לנו גם קטע שיעי בעיראק, אנחנו מקבלים את איראן בפנים. לכן אנחנו צריכים מאוד לחשוב על הדברים האלה, ואני מקווה גם שחושבים. כן. לפני כמה? 32. לא, שאלה מצוינת. תראה, גם מה שקרה... השאלה איך המודל הזה מסביר את איראן מלפני 32 שנה עם השח והאייתולות וחומייני וכו'. אני חושב שהתהליך שם היה קצת אחר, אבל לא לגמרי אחר. אותו תהליך, אני יכול להסביר אותו בהיפוך, למה עכשיו לא מתמוטטת איראן. אבל היא תתמוטט. לפי המודל שאנחנו מדברים עליו, היא תתמוטט. האם לפני שתהיה לה פצצת אטום, או אחרי, אין לי מושג. המדינות האלה היו מדינות או חברות בלי מעמד ביניים. היה פלחים, גם מצרים הייתה כזאת, ואליטה. האליטה הייתה בדרך כלל חיל אוויר, משטרה, צבא וקומץ אינטלקטואלים, והשח בראשם. באותו תהליך בדיוק, אבל תהליך של פטישיזם דתי. חומייני הצליח לקחת את ההמון הזה ולהפוך את השלטון. שוב, המודיעין האמריקאי
במערבי לא יכול, לא הצליח לקרוא ולהבין את רחשי ליבו של ההמון הזה. וחומני, כן. וחומני מנשיו הצליחו לקנות את ההמון הזה ולהפוך את השלטון ולהשתלט עליו. להשתלט עליו ובאיזשהו מקום גם לדקר אותו. עכשיו השאלה, למה באיראן זה לא מתהפך כל כך מהר? והתשובה שאני מקבל, או התשובה שאני די חי איתה בשלום, זה שבעצם המשטר האייטולי הזה הוא עמוק בתוך העם האיראני. הוא נמצא בתוכו, הוא לא יושב מעליו כמו השח הפרסי, שהיה מעל, הוא היה מנותק, הוא בעצמו לא ידע מה קורה. אלה הרבה יותר כמו חמאס בעזה, הוא עמוק בפנים, הוא נחשב אגון, הוא נחשב אבל יוצר דיכוי. הגיל הממוצע באיראן הוא 23, האינטלקט רק עולה, מספר האוניברסיטאות הטובות גדל, מספר הסטודנטים גדל, וזה אוניברסיטאות עם יכולת מערבית. הסיכוי של האייטולות האלה להחזיק מעמד לא יכול להיות. אבל זה יהיה 5 שנים, 10 שנים. מה יהיה עד אז, אלוהים יודע. יכולים לקרות הרבה דברים רעים. לפי המודל שלי, זה לא יכול להחזיק, כן. מה? אתה צודק. אני פשוט, אנשים כבר הולכים, אז אני צריך לסיים. באופן עקרוני, הם יחסמו פה, הם חוסמים שם, גם בסין. זה בלתי ניתן. בסופו של דבר, בגדול, את המרחב הקיברנטי, בעיקרון, אי אפשר יהיה לסגור. תודה לכם.